בצהל ממשיכים לתחקר את נסיבות פיצוץ המטען שהוצמד לדגל פלסטין בגבול רצועת עזה. הערכות הן כי המטען הונח שם בסיום ההפגנות בגדר ביום שישי בצהריים, הוא הוסתר בתוך מקל הדגל במטרה למשוך את תשומת לב החיילים כדי לרצוח אותם ולהוציא פיגוע משמעותי. שר הביטחון אביגדור ליברמן חשף הבוקר כי מי שעומד מאחורי הפיגוע הוא ארגוני ההתנגדות העממית ולא חמאס או ג'יהאד איסלאמי כפי שסברו תחילה, אולם בצהל החליטו להפנות את האחריות לארגון הטרור חמאס. מבחינתי כל האירוע עדיין לא הסתיים, כל עוד לא חיסלנו את המחבלים שאחראים על הפיגוע של אתמול, אז שום דבר לא הסתיים. התגובה על הפיגוע לא החרה להגיע. מיד עם פיצוץ המטען, טנק של צהל הפגיז עמדה של הג'יהאד האיסלאמי ברצועה, מטוסי קרב המריאו לגיחת תקיפות. במהלך הגיחה, הזרוע הצבאית של חמאס החלו לשגר רקטות לעבר העוטף, אחת מהן נפלה על גג בית ובנס לא התפוצצה וגרמה לנפגעים. חלק מהרקטות נורו לעבר מטוסי צהל וגרמו להפעלות האזעקות בעוטף עזה. מיד לאחר ההפגזה צהל הודיע כי השמיד שש מטרות משמעותיות, ובהן מנהרת טרור שעשתה דרכה לשטח ישראל אך לא חצתה את הגדר ומתחמים צבאיים נוספים. סמוך לשעה 2 לפנות בוקר שוב מתקפה של צהל ברצועה. הפעם הותקפו עוד 12 יעדים במתחם נצרים לשעבר, שם הושמדו תשתיות טרור. גם כאן חמאס ניסה לפגוע בכלי הטיס באמצעות ירי מקליעים, וגם במקרה הזה הופעלו אזעקות במרחב עוטף עזה. חיילי חיל ההנדסה וגולני שנפצעו עברו לטיפול רפואי בבית החולים סורוקה בבאר שבע. אחד מהם הספיק לסמן את תנועת הניצחון וי רגע לפני שנכנס לטיפול מציל חיים. מושפזים בבית החולים סורוקה כרגע שלושה פצועים. שניים מתוך הפצועים מושפזים ביחידה לטיפול נמרץ. פצוע נוסף מושפז במחלקה כירורגית. הפציעות הן פציעות קשות, פציעות של הגפיים, פציעות של העיניים. אחרי שהפצועים עברו התערבות ניתוחית, לא נשקפת סכנה לפצועים. בימים הקרובים מערכת הביטחון יקיימו הערכת מצב. בינתיים הכוננות מוגברת וצהל נערך לכל תרחיש. ביממה האחרונה הועברו מסרים מחמאס דרך מצרים, לפיהם אין לחמאס עניין בהסלמה. גם ישראל העבירה מסרים דומים, אולם לכולם ברור, דרום, צפון או איוש, רמת הנפיצות לאימות עלתה באופן דרמטי.